שלום חזי, אנחנו רואים פה לקוחות נכנסים אל תוך בית חולים, מתיישבים, מחכים לתור, מקבלים שירות אצל רופא, יוצאים להצטלם ב-X-ray או CT או מה שזה לא יהיה, ובהמשך הם חוזרים לאחות או אח שמגבס אותם, ממשיך את הטיפול שלהם ומשחרר אותם חזרה הביתה. כשאני מריץ יותר מהר אנחנו מגיעים למשמרת לילה. במשמרת לילה לקוחות אוטומטית מעוברים לאחות, מאחר ורופא לא נמצא במשמרת. אנחנו נעשה את זה מהר, ופתאום אתה תראה שכל הלקוחות מגיעים רק לאח או אחות ולא לרופא.